זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו כאן עד השעה 5:30, מיד נדבר על חוק הכנסות שברגעים אלה עלה במליאה לקריאה שנייה ושלישית, גם הלוויה שיצא משכונת מאה שערים בירושלים, נעסוק בהרחבה, נראה גם את התמונות משם, וראיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו, תהיה איתנו בהמשך המשדר הזה בראיון מיוחד, שווה לחכות. שלום אבי גרינצייג. שלום וברכה. מה נשמע? מה שלומך כבודו? התמונות, את יודעת, כל פעם התמונות האלה עושות לי רע. אנחנו מדברים על הלוויה. כן. אני אגיד לך גם למה. כן. זה לא טוב. אני מסכים, אני לא חושב שיש אדם בר דעת שמתווכח על זה. אבל יש שני דברים שהצופה הניטרלי שרואה את זה, והרי אנחנו יודעים שישדרו את זה מבוקר ועד ערב בתקשורת הכללית, והפוליטיקאים כבר משמאל קפצו על זה כולם, ושני דברים שכולם שוכחים לציין. אחד, אולי לא יודעים לציין. אחד זה שרב בסדר גודל הזה, ואנחנו מדברים פה על ראש ישיבה בן 99, שנערץ על כלל הציבור החרדי, כן. באופן נורמלי היו שם יותר מ-100,000 איש. בוא נוקר. אנחנו מדברים על 10,000 בקושי, זה אומר משהו. הרב משולם דוד סולובייצ'יק, זה בן של הרבי בריסק, הוא עצמו בגיל 99, הוא ראש ישיבה כבר 60 שנה. יש, תדעת, יש רזומה בלוויות חרדיות כאלה, בדרך כלל זה 100,000 פלוס. זה אחד. כן. שתיים, צריך לזכור שוב, אנחנו תמיד אוהבים לעשות את ההשוואה להפגנות, ואז צועקים לו, אבל אל תשבו להפגנות, כי מה התירוץ פה? אני לא מדבר כעת על מי שחושב שזה לא בריא וזה בסדר, ואנחנו חושבים שזה לא טוב, אבל כל אלה שקפצו משמאל, גנץ, קפץ ותקף, וזה, איך אתה מעז לתקוף כזה דבר? אתה הרי נלחמת בשביל להתיר בבלפור הפגנות של אלפים, נכון? מה ההבדל? זה אוויר פתוח, גם כאן זה אוויר פתוח. הכל אותו דבר, באמת, אחד לאחד. מה עכשיו, מה אתה קופץ פה אם לא שזה הסתה? זה מעצבן אותי. הלל ביטון רוזן, מה קורה? לא מהרץ. תשמע, אני חייבת להגיד שהוא אומר דברים נכונים. אני נגד הפרת הנחיות בכל מצב, אבל אתה יודע, אבישי בן חיים אומר, הוא מדבר על אלימות לגלית, בסדר? אז אני לוקחת את אותו רעיון, מה זה אלימות לגלית? זה כשהאנשים בחסות החוק משתמשים באלימות כלפי השלטון, אלימות במרכאות, כן? אותו דבר, אתם נתתם אסמכתה למחאות, קפצתם ונאחזתם בכל דבר כדי לאשר את המחאות האלה, ועכשיו אתם באים נגד הלוויות, שזה באמת אותם תנאים, אני נגד הפרות, אני בעד שלא יהיו מחאות ולא יהיו לוויות, אבל אם מישהו תראה את הכאוס הזה, בואו תתמודדו עם הכאוס. כן, אירוע מאוד חמור. ואמרנו את זה לאורך כל הדרך. אירוע מאוד חמור, התרחש הבוקר, אירוע חמור, לא פחות צפוי, אולי פחות מבחינת סדר הגודל, אבל להיות גם הלילה. שיש הלוויה של רב נוסף, אבל אני מאוד מסכים עם מה שאתם אומרים, בסופו של דבר, ה-32 מוצאי שבת, בהם פעם אחר פעם מגיעים מפגיני בלפור, גם בירושלים, גם בתל אביב, מתקהלים בצורה בלתי חוקית, בצורה שהיא מסכנת את בריאות העם, ללא מסכות, כאילו במסווה של הפגנה, והרבה פעמים עושים שם ריקודים ושירים, זה לא פחות טוב. חמור, וכמו שראינו איזושהי תמונה ששמו כמה צוללות על המפגינים החרדים הבוקר ואמרו, אבל עכשיו כן. זה בסדר? כן. אפרופו הלוואי הסיבור. רגע, אנחנו okay. נעסוק בזה בהמשך, יש לנו גם מסמך מאוד מעניין בעניין הזה. אתמול, תכף נדבר על החשיפה שלך, אתמול חוק הכנסות עולה ברגעים אלה קריאה שנייה ושלישית, והמליאה רוכשת ובוחשת. נכון, המליאה רוכשת ובוחשת, יושב ראש הכנסת יריב לוין, פונה לבני גנץ ואומר לו, אדוני, אתה עושה שימוש באזרחי ישראל, יש לנו את הקטע. בוא נראה את הקטע, תפנה לקטע, כן. לא היה כדבר הזה שבמהלך פגרה הוצב אולטימטום על שולחני, כפי שאתה עשית, ונדרשתי לכנס את הכנסת ביום חמישי, באותו יום, בו ביום, בלי הודעה מוקדמת, ביום שבאופן רגיל איננו יום מליאה, בשעת פגרה, כאשר ברור לגמרי שיהיו חברי כנסת שלא יוכלו להגיע לדיון, וכאשר אני כיושב ראש כנסת מועמד בפני איזה מין משוואה, שאין לה כמובן ידיים ורגליים, כאשר אדוני אוחז בגרונם של אזרחי ישראל ובגרונה של הכנסת גם יחד, ובא ואומר, אם לא תכנס את זה כאן ועכשיו בניגוד לכל כלל, לכל דין ולכל סמכות, אני אמנע החלטה שאמור בכלל להתקבל בממשלה על הערכת הסגר ויצור מצב של תחלואה שמתפשטת כאן ללא שום מגבלות. ואני ער אדוני
אני ער, אדוני, לחשש שהיה לך. אני ער, אדוני, לחשש שהיה לך שהחוק לא יעבור. ולכן הצעתי לך עוד ביום חמישי, אני חושב, הצעה שלא הייתה הוגנת ונכונה ממנה, שהסגר יוארך בממשלה ביום אחד, באופן כזה שאנחנו נוכל היום, למעשה היום יוארך הסגר, מחר יידון בישיבת מליאה שזומנה זה מכבר רחוק, ובמידה והחוק לא יעבור, כמובן תוכל עדיין למנוע את המשך הארכת הסגר, ואם החוק היה עובר, ואם החוק היה עובר, הסגר היה, הסגר היה כמובן מוארך בממשלה. טוב, צריך להגיד הלל שגנץ השיב לו, אני מבין את נאום ההבשה שאתה מנסה לעשות לי, דבר שלא מצופה מיושב ראש כנסת שיעשה, הייתי משוכנע שכמו שאני שומר על ממלכתיות, גם אתה תשמור. אבל צריך להגיד, בסופו של דבר, תפשטי את חוק הכנסות, כי אני מסתכלת על זה כספין מוחלט. הרי גם אם תסגור תלמודי תורה מסוימים, אם אתה, מה שנקרא, תנהג באכיפה קשה נגד אנשים מאוד ספציפיים, צריך להגיד שוליים של החברה שעדיין פותחים, אז הם יפתחו במקום אחר. אז מה כל המשחק הזה עכשיו? אז אני כמובן אפשר את חוק הכנסות, רק באמת חשוב להגיד במשפט, שאני בדרך כלל לא אומר אותו, אבל באמת שפו לבני גנץ, שעמד והקשיב לביקורת, לא הבשה, לביקורת שהעביר עליו יריב לוין, בצורה מאוד ממלכתית. עכשיו, לעניין חוק הכנסות, לא מדובר בספין. צו השעה הוא, לא יודע אם לשלש, אפילו להעלות פי 10 את הכנסות. וזה לא קשור לחרדים, זה קשור לכלל המפרים. הייתה מסיבה בראשון לציון עם 150 חוגגים לפחות, תיזו שם גז מדמיע כלפי שוטרים. האם העלאת סכום הקנס יעזור, באמת הדבר הזה יעזור למגר את מי שרוצה להפר את ההנחיות? אז אני אגיד. ואני לוקחת אותך לציבורים שמפרים את ההנחיות, ויגידו לך, בכל דרך מה שננסה לעשות לנו, אנחנו נעשה את מה שאנחנו רוצים לעשות. וזה שוליים, אני נגד זה. זה יעזור, אלא אם יטילו כנסות, יש הרבה הפרות שלא מטילים עליהן כנסות, ויתרה מכך, שלאחר מכן לא יבטלו את הכנס, לא באירועים, אז לא יעשו הנחות. אז אני אחלוק קצת על זה, משתי סיבות אגב. אחת מה שהזכרת פה, וגם מה שאתה אמרת בעצם, שלא משתמשים בזה. אז בואי נשים רגע דברים על השולחן. אם המשטרה חושבת שכנס של 10,000 שקל על גוף מסוים יצליח למנוע ממנו לפתוח, למה לא באתם יום אחרי יום ונתתם לו 5,000 ועוד 5,000 ועוד 5,000? בדיוק. הייתם מגיעים לסכום הזה כבר. אז סתם זה פייק. זה אחד. לכל, לדעת, אני רואה את זה כספין של כחול לבן. שתיים, אני מספר לך שגורמים במשטרה, גם בכירים מאוד, ואמרו את זה גם בפומבי, אגב לא אחת, שיש בעיה עם הגדלת כנסות, כי מה שקורה זה ששוטר בסופו של דבר הוא בן אדם. כמה שאנחנו אולי לא רואים את זה, אבל שוטר בסופו של דבר הוא בן אדם, וככל שהוא צריך לתת כנס יותר גדול, הוא גם חושב כמה פעמים, אתה יודע, בכל זאת, זה לא נעים להקוץ מישהו, לבוא למישהו, להגיד לו, תשלם 50,000 שקל, 100,000 שקל. כשאתה בא ונותן 5,000, זה יותר, נקרא לזה, בא אצלו בקלות, ולכן גם יש לזה יותר אפקטיביות. בסופו של דבר, צריך לזכור שלא רק, לא רק החרדים היו נגד זה, כמו שניסו לצייר את זה כל הזמן, הערבים היו נגד זה, המשטרה הייתה נגד זה, ואגב, היום, סיעת דגל התורה הודיעה שהיא נותנת, סיעת עדות התורה כולה, הודיעה שהיא נותנת חופש הצבעה לחבריה בנושא הזה של ההצבעה על חוק הכנסות. כן. שורה התחתונה, אפשר להעלות את הכנסות, אם לא יטילו אותם ולא ידאגו שמשלמים אותם, לא עשו שום דבר, אבל צריך. אז על מה כל האולטימטום של בני גנץ? אז על מה האולטימטום? בני גנץ מנסה להחליט. האולטימטום שלו זה על מנדטים, בדיוק. חבר'ה, יש לנו את קארי מוכן, אמירה גם של קארי. צריך להחליט את עצמו בסקרים, אבל בסופו של דבר חשוב להגיד שני דברים. צו השעה הוא להאריך את הסגר בהרבה יותר משבוע, ומצד שני, להעלות דרמטית את הכנסות, ולהטיל אותם על חרדים, ערבים וחילונים. מילה גנץ, מילה גנץ. רגע, אני רוצה לראות את קארי, חבר'ה. בואו נראה קטע של קארי במליאה. חבר הכנסת דוקטור שלמה. כחול לבן כבר תנצבה, והיא רוצה לגרור איתה לקבר עוד כמה מאות אנשים. יש כאן רמטכ"ל לשעבר, שעומד בראש מפלגה נעלמת, שאחרי 30 שנה, שבהן הגן על אזרחי ישראל, עכשיו הוא גורם למותם. תתבייש לך. מייצרים דה-לגיטימציה להנחיות מצילות החיים ודמורליזציה לציבור הישראלי כולו, רק כדי שחלילה המדינה לא תצא או תתגבר על המשבר הזה לפני 10 בניסן, לפני הבחירות. טוב, תשמעו, אמירה קשה של קארי, כן, לא, אבל הוא גם מוביל לקבר יחד עם המפלגה וכו'. צריך להגיד משהו על בני גנץ. בני גנץ
החליט בייאושו לעלות על גל של הסתה אנטי-חרדית. כן. את רואה את זה בסיפור של חוק הגיוס. הנה, אנחנו רואים את הציוץ על המסך, ככה נראה את אכיפה לא שוויונית, מיליוני משפחות וילדים סגורים בבתיהם, מקפידים על הכללים. אבל שוב, אתמול היו חברי כנסת של השמאל במחאות בתל אביב. הוא נלחם בשביל זה, הוא נלחם להטיל את הפגנות בבלפור. איך הוא מעז, איך הוא מעז לסתות על זה? הכנסת אישרה בקריאה שנייה ושלישית את הגדלת הכנסות למפרי הקרקע. הוא איש כזה צבוע, באמת. אז מה, אז אתה כל כך לגנוב, בשביל לגנוב עוד כמה קולות מליברמן, אז מותר לעשות הכל, מותר לסנוע, מותר לפרק. צריך להגיד שיש פה גל. אתה תדבר על ייחודים. צריך להגיד כמה דברים. יש פה גל של הסתה נגד חברה. נכון. מאוד גדולה בישראל, שעלו עליה גם גנץ, גם ליברמן, גם לפיד. ואתה יודע מה? לפיד יחסית עוד המתון מביניהם וגם, בנושא הזה. וגם בנט שתוקף את מראשי המפלגות חרדיות, וגם גדעון סר שמתנער מהם, כל החבורה הזאת. וצריך לומר גם, ואמרתי את זה כאן בשידור, שיש פה בעיה של הסברה, בעיקר נבחרי הציבור של החברה החרדית, שלא מגיעים ולא מסבירים את, את הדבר הזה. ואתה יודע, זה... אני אגיד לך משהו. אתה יודע, אתה מנסה ליצור חיבור בין החברה הכללית לחברה החרדית, ויש פה איזשהו פער שלא... אבל אני אגיד לך משהו, יש מושג כזה של לפעמים עדיף להוריד את הראש קצת. אני לא מסכימה איתך, אני רוצה לדעת עובדות. גישה אסטרטגית קצת שיהדות התורה, ואני מבין אותה, וגם ש"ס בעיקר, שאומרת שכשאנשים כועסים עם רגש, אתה לא תוכל להסביר להם רציונלי. חכה עוד שבוע, שבועיים, אני לא כועס על החרדים, אני רוצה שמישהו יספר לי, כן, הלל. שר הבריאות יולי אדלשטיין מוציא כעת הודעה, והוא אומר דבר כזה על הערכת הסגר. אני רוצה להעביר לציבור שני דברים. במצב התחלואה הנוכחי אין דרך בעולם לעבור לניהול דיפרנציאלי, שזה ספין גם של המפלגות השמאליות. נכון להערכת המצב בבוקר, 9% מהיישובים בארץ הם ירוקים. כלומר, 91% מהיישובים הם צהובים ואדומים. זה גם התקדמות. צריך להגיד, לפני יומיים היינו עם 5% ירוקים, עלינו ל-9% ירוקים, זה יפה. זה אומר שהמצב בסך הכל, ברוך השם, משתפר. חבר'ה, זה אומר שצריך עוד סגר. אין מה לעשות. בוא נדבר על החשיפה שלך אתמול בערוץ 20 בקשר לימינה. כן, אז המועמד מטעם ימינה שעל פי הערכות יהיה במקום מאוד בכיר, לפי מה שהוא טען, לפחות כאן, ממש בכיסא הזה, ברשימת ימינה, אביר קארה, מנהיג אני שולמן, בעצם נחשף כאשר הוא מתכתב בהודעות וואטסאפ עם בכיר נוסף ובעני שולמן, שלפחות כרגע מעדיף להישאר בעילום שם. רק נגיד שגם הוא, ככל הנראה, עושה דרכו כרגע לפוליטיקה ולכנסת ה-24, באיומים, בכללות חמורות מאוד, ויותר מפתיע, אני חושב, ממה שחשפנו בתכתובת, אם אפשר לראות אותה על המסך, זה התגובה של סיעת ימינה, שבהתחלה אמרה, אנחנו גאים באביר קארה, גאים בהצטרפותו לסיעת ימינה. כמובן, לאחר מכן הם ביקשו לשלוח תגובה אחרת, תגובה חדשה. והיום בבוקר, נפתלי בנט ככה... משתלח. אומר, משתלח ספציפית בערוץ 20, וגם בתגובות שאנחנו ממחזרים רכילות. אז לא נכון, לא מחזרנו רכילות, אמרנו את זה אתמול, נגיד גם היום, מדובר בפרסום חדש. אומרים ספק שאם היה מועמד במפלגה אחרת, לא היו חושבים את זה. הנה, אנחנו רואים את ההודעות על המסך, צנזרנו חלק מהמילים הגסות, מי שרוצה זה מופיע ברשת. יש דברים שאנחנו... אבל חשיפה יפה של אלי ביטון רוזן, וחבל שבנט בוחר להשתלח בעיתונאי ולא לדבר על המהות. אני אוסיף. אכזבה גדולה מבנט, כן. חשיפה מצוינת. ומעבר לזה, אביר קארה לא הצליח להביא את כל השולמנים, כמו שהוא גם סיפר, הוא סיפר פה לילה שבוע שעבר, שהוא הולך להביא את התנועה ואת זה. רואים כבר נציגים של השולמנים שהולכים לליכוד, והולכים לבוגי, והולכים לכל מקום. העסק הזה מתפזר. כן. התברר... חברים, יש לנו עדיין לדבר על ניסן קורן שמודיע היום על פרישה, וזה דבר מאוד מעניין, גם מיקי חיימוביץ' שהתראיינה בסוף השבוע, עוד אחת שאחראית, בין האחראים על הכאוס, אנחנו נמצאים בו היום. 6:30 הרצאה של חולדאי, אבל אנחנו, אני עוברת לחגית משה, תשארו איתי באולפן, נמשיך לשוחח. חגית משה, שלום. חברת הכנסת לעתיד, כנראה, נקווה, הבית היהודי, שלום. שלום, יערה. אז איך המרגש כמה ימים אחרי הבחירות? חגית, שומעת אותי? יופי, כן. עוד כבדה. כן. ואני בטוחה. את שומעת אותי? כן, כן, שומעים, שומעים. אני אומרת, אחריות מאוד כבדה, ואני מקווה שנביא בשורה, ממש. אז הבשורה היא ייחוד לקראת יום חמישי סגירת הרשימות? תחושה של אחריות. כן. הבשורה היא ייחוד לקראת יום חמישי סגירת הרשימות? כן, אני מקווה שזאת תהיה הבשורה, אנחנו עובדים לזה מאוד מאוד קשה. אם בצלאל סמוטריץ' אנחנו... אני מקווה שאת הרשימות אני סוגרת. אני לא שומעת אותך. אני אומרת, הסגירה עם בצלאל סמוטריץ' קרובה או עם רשימות אחרות? תראי, אנחנו כרגע במסע ומתן עם בצלאל סמוטריץ' ועם טוב, אנחנו מתקשים לשמוע את חגית משה, ננסה להעלות אותה על קו הטלפון ולשוחח איתה.
תקשיבו, ניסן קורנוע מודיע בצהריים, אגב, זה היה, הלל, תגיד לי אם אני טועה, זה כבר היה, היה תרח חשבחת הזה. הוא נעלם בימים האחרונים לגמרי, חולדאי ככה מנוסה, מנסה עדיין לנופף בדגל הזה של המפלגה. הוא הספיק לגרום לזה כפול, אגב. מדשדש בסקרים. הוא הספיק לגרום לחולדאי נזק כפול, כי חולדאי הרי נמנע מייחוד גם עם גנץ עד עכשיו, בגלל ניסן קורן, שזה סוג של נקודה רגישה. אז מה, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, ניסן קורן עושה את התרגיל, תוקע סכין לחולדאי, וגם יישאר בחוץ הכנסת. בואי נשים לב, כל מי שאחראי לפיזור הכנסת האחרונה, כנראה כבר לא יהיה בה. גנץ נשכב על הגדר כדי שלא יקצצו את סמכויות שר המשפטים, וניסן קורן עשה לו את כל התרגיל הזה, ושיתפו שם פעולה אחד עם השני, ובסוף נשארו לבד, וניסן קורן, בין אלה שאחראים על הכאוס הפוליטי, בחירות בעיצומה של מגפה. הכנסת, הכנסת התפזרה בגללו, אבל צריך להגיד מילה על גנץ. אז מודיע שהוא לוקח... גנץ יצא פה חברי, אבל את יודעת מה הוא... איזה חברי? אנחנו רוצים מנהיג, אנחנו לא רוצים חבר. הוא יצא תמים, בדיוק, הוא יצא תמים. איך אדם כזה יכול לצפות להיות בעמדה של ראש ממשלה? איך אמר גפני שבוע שעבר? ברוך השם שהוא לא נהיה פה ראש ממשלה. איך היינו שורדים פה? כן. אז אני חושב שניסן קורן שבר איזשהו סי של הצטרפות ועזיבה למפלגה. שאף אחד לא יקנה את זה שבאמת הוא יצא לפסק זמן מהחיים הפוליטיים, הוא יקבל את ההצעה הנכונה עד יום חמישי בחצות, גם להערכתי שזה מה שיקרה מבחינתו. מקום שני, זה יישאר. יכול מאוד להיות, הוא בסופו של דבר כן יישאר, גם אגב זליחה, אני בטוח שזה קצת, יש, אתה יודע, יש דיבור אירוני. על חולדאי ביחד עם בוגי. יש, גם כן, על זה שמעתי. וביחד עם מפלגת העבודה, שאני חושב שגם בסופו של דבר תתאחד, גם שלח עדיין לא אמר את המילה האחרונה, בסופו של דבר ניסן קורן ושלח, הם, יש בהם כן יחסים טובים, הוא לא באמת פורש מהחיים הפוליטיים, כמו שגם גבי אשכנזי לא באמת פורש מהחיים הפוליטיים, הם פשוט מחכים להצעה מספיק טובה. זאת אומרת, יכול להיות שזו הפסקה קצרה של יומיים. חד משמעית. וואלה. יומיים אתה הלכת על הרבה, יכול להיות גם יום. יש לנו בסך הכל 4 ימים, צריך לזכור עוד 4 ימים סוגרים את הרשימות. כל מנהיג מפלגה צריך להסתכל טוב על ההיסטוריה של ניסנקורן. כל משחקי התמרון יהיו ב-4 ימים. טוב, חגית משה חזרנו על קו הטלפון, שלום חגית שוב. שומעים אותי? אנחנו שומעים קצת, מתקשים לשמוע. כן. עכשיו יותר טוב? כן. יופי. אז אנחנו לקראת ייחודים עם רשימת הציונות הדתית? כן, אנחנו במסע ומתן, אני מקווה שהוא יתקדם, ואנחנו נוכל לצאת... אבל שמענו על מתחים גם שם, על איזה שהם אי-הבנות או מתחים ביניכם, בין איך לבין בצלאל סמוטריץ'. זה מאוד טבעי, ותמיד שיש מסע ומתן יש מתחים, אבל אנחנו נצלח את זה, אני מעריכה. מה יהיה מפלגתו של איתמר בן גביר? תראי, אנחנו כרגע, אני עסוקה קודם למצות את המסע ומתן בראש ובראשונה עם המפלגה שהיא באמת הכי קרובה אלינו, היא השותפה הטבעית של הבית היהודי. אנחנו נסיים את המסע ומתן ואז נוכל לשבת ולעשות חיבורים נוספים כבלוק טכני עם עוצמה אולי ועם אחרים. סמוטריץ' רוצה את זה? אני לא יודעת, אני רק לא אעשה משהו לפני שאני מסיימת את המסע ומתן עם בצלאל. אבל בשיחות שאת שומעת עם חבר הכנסת סמוטריץ', מה את שומעת על עוצמה יהודית ובן גביר? תראה, אני שומעת ידיעות סותרות. חגית משה? חודים מעוצמה, אבל אני גם שומעת שהם מקיימים מסע ומתן והכל בסדר. רגע, את יושבת איתם בחדר, מה את שומעת מסמוטריץ'? לא, אני לא יושבת בחדר. לא יכול להיות שבשיחות שלך עם סמוטריץ' הוא לא מעדכן אותך מה קורה עם איתמר בן גביר? זה נראה לי ככה... לא, אנחנו כרגע יושבים קודם בינינו לסכם את העניינים. דרך אגב, אני לא יושבת במסע ומתן וגם בצלאל לא יושב במסע ומתן. יש צוות מסע ומתן שמנהל את החיבור והריצה משותפת בינינו. תגידי, אני רואה ככה מערכת הפוליטיקה, כל הזמן מדברים על נוכחות של נשים בפוליטיקה, את עומדת בראש מפלגה, גם מרב מיכאלי, ואני חייבת להגיד עוד דבר, יש פה איזושהי תחושה במערכת בחירות הזאת שהנושא המזרחי ואפילו גזעני עלה על הפרק, אנחנו רואים קמפיין של גדעון סער וגם של אחרים שזה ככה ניחוח הדתי משהו, ואני חושבת שאת גם מבית מזרחי, אני לא טועה, נכון? את לא טועה, אני אישה, אני מזרחית, אני באה מהפריפריה, אני חיה, אני לא באה לפריפריה רק פעם בבחירות, ועדיין אני נבחרתי בבית היהודי ביום גשום במיוחד, בלילה גשום במיוחד, ואני נציגה שנבחרה, ולכן אני לא רואה פה עניין הדתי, אני חושבת שהבית היהודי זאת תנועה שתמיד היו בה נשים, היו בעבר נשים שנבחרו, אמנם לא ליושב ראש המפלגה,
אבל היו נשים במפדל שאנחנו מכירים. וגם הנושא הדתי, הספרדי, בואו, אנחנו זוכרים את יגאל ביבי והרב יצחק לוי ואת אליעזר אפתאבי. אבל אני אשאל שוב, אני רואה קמפיין של גדעון סער שמתביית על חברי כנסת מזרחים בליכוד, קצת מוציא אותם בלאג, מה את חושבת על הדבר הזה? אני תשאלי אותו, אני לא שותפה לשיח הזה. אני, זה שיח שנמצא לא במערכת הבחירות, במרכז מערכת הבחירות, אי אפשר להתעלם ממנו. אוקיי, אז אם זה השיח, אז אנחנו צריכים לקבל 10 מנדטים בבית היהודי, מכיוון שאנחנו פורצים את כל תקרות הזכוכית, ואנחנו באמת עשינו את זה לא בגלל גדעון סער, מכיוון שיש לנו, יש לי מסרים מאוד מאוד ברורים, אני יודעת לאן אני רוצה להתעיד את התנועה המפוארת הזו, ולכן אם זה השיח, אז אני מעריכה שמספר המנדטים רק יעלה. תגידי, את שותפה לעמדות של בצלאל סמוטריץ' בעניין המערכת המשפטית? אני שותפה לעמדות האלה. אני מביאה עוד עמדות נוספות לחיבור הזה, של באמת עשייה והרבה מאוד דברים, דווקא במוניציפלי, חיבורים. הבית היהודי חייב להיות הבית של כולם, ולא רק שיח של כל הנושא המשפטי ושל ההתיישבות. הוא חשוב. יש לנו 3 דגלים של עם וארץ ותורה, וכולם יחד צריכים להיות על סדר היום. אבל אומר חבר הכנסת תמיד סמוטריץ' ומצרף אליו גם את רוטמן, שבלי הנושא המשפטי, כל מה שתרצו יודעת, לשנות במדיניות במדינת ישראל, אי אפשר לשנות שום דבר, יש את המערכת המשפטית. לא ההתיישבות ולא התורה ומערכת החינוך, שום דבר. אני לא מסכימה איתו. אני חושבת שאפשר, תמיד עשו דברים ויש הרבה מאוד הישגים לבית היהודי וגם למפדל, למרות המערכת המשפטית. נכון, כשהמערכת המשפטית מתנהלת כמו שהיא מתנהלת במדינת ישראל, זה הרבה יותר קשה, אבל להגיד שלא יהיו הישגים אם לא נטפל בסוגיה המשפטית, אני לא כך מסכימה איתו. למרות הקשיים, אנחנו יודעים גם להשיג הישגים. הכל תלוי באמת בכוח הפוליטי המאוחד והחזק של הציונות הדתית והממשלה שתקום. חגית משה, יושבת ראש הבית היהודי, תודה רבה, בהצלחה, נשתמע אחרי הסגירת על השמות. תודה, תודה. תודה רבה. כן, צריך להגיד, עוצמה ונועם התאחדו היום. אני אגיד לך משהו, אני באמת מאוד מחבב את חגית, וגם את מה שמייצגת, ומאוד מקווה שיהיה ייחודים, ולא יהיה כל מיני פיצולים ובזבוז קולות בימין. אבל היא נשמעת קצת תמימה. זאת אומרת, היא עדיין חיה את הפוליטיקה המקומית, היא לא מבינה את הפוליטיקה הארצית, לא במסע ומתן שלה עם סמוטריץ', שהיא אולי לא מבינה את הנקודת מוצא שלה כרגע, זה לא הנקודת מוצא שהייתה לרפי פרץ בזמנו, היא במקום אחר, ולא את הנושא של החשיבות של המשקל של הנושא המשפטי, שהוא הרבה יותר מהותי מכל ההתיישבות, כמו ששאלת אותה, הרבה יותר מכל הנושאים של ההתיישבות ודברים, ואת הגרעינים תורניים, כל הסיפורים האלה הם מעשיות, בסדר? בסוף הנושא המשפטי הוא הנושא שמכריע כאן על הכל. הלל, עדכונים משהו? עדכונים, תלוי על מה מדובר. אם לא, אני מחתימה אותך עכשיו על מסמכים, אבל אני רוצה לשמוע כאן אם יש עדכונים. אז כן, לא, מבחינת עדכונים, אגב, באמת אתמול השר אמיר אוחנה היה כאן והתייחס לכך, והוא גם באמת אמר, אתה רוצה להחתים אותי על משהו? טוב, אז נגיד, אתה יודע, הכי מוזר לי בכל הסיפור הזה שאופירה מחתימה את גדעון סער על מסמך, זה שגדעון סער הלך לפלטפורמה הכי, אתה יודע, בתחושה שלי הכי אנטי-ליכודית שקיימת. הוא הולך לשם, אני אזכיר, זה שברקוביץ' הטיח במיקי זוהר, אתם ארגון פשע, זה היה עוד כשגדעון סער היה בליכוד. כן. והיום הוא בוחר את הפלטפורמה הזאת ללכת, ולחתום על מסמך, לדעתי, הוא הולך להצטער על הצעד הפוליטי אגב, הזה. אגב, מדהים בעיניי, באופן מדהים, אנשים לא מדברו על זה. אני רק ישנים את המשפט. אופירה וברקו פעם אחת הביאו את גנץ, את זה שהוא אמר לו שיתמוך בו, את זוכרת איך ועדת הבחירות רוצה את זה? אני רק אשלים את המשפט, הוא החתים אותו מי שלא ראה, מי שלא הספיק, הוא החתים אותו על מסמך שהוא לא יישב, אופירה החתים אותו על מסמך שהוא לא יישב הממשלה עם נתניהו. אני לא משפטן ואני לא בקי ברזי חוקי הבחירות. זה לא משפטי, זה פוליטי. אבל לא, אני אומר, בבחינה המשפטית, כאשר נבחר ציבור או מי שמתיימר להיות ראש ממשלה, חותם על מסמך לעיתונאי בשידור חי, אני חושב שהוא בעצם נותן לו משהו, ומה שהעיתונאי נותן לו בתמורה, את זה אני חושב שצריך לבדוק. אתה רומז פה לתיק 6,000 או 7,000? אני לא חושב שצריך לבדוק דבר כזה. אני לא חושב שגדעון סער... לא, זה הבטחה לבוחרים, אבל אתה יודע... אני לא חושב שגדעון סער הופתע כאשר הוא יוציא לו את הדף. זה הבטחה לבוחרים, אבל... אין לי בעיה, זה לא מעניין, אבל תחשבו על המהלך הפוליטי, יושב גדעון סער, נותן את זה בתוכנית, כאילו...
זה לא, הבעיה שלי זה עם התוכנית שלהם, ולא, אם גדעון עשה את מה שעשה בשביל להשיג את עוד כמה קולות, בסדר, אבל לא זה הנושא, הבעיה שלי זה שיש תוכנית בפריים טיים טלוויזיוני, שאף אחד לא מדבר על זה שהיא תוכנית תעמולת בחירות מוצערת. טוב, אבל זה התרגלנו, ומה זה שונה מאולפן 60? אז בסדר, נכון. מה זה שונה מאולפן 60? אז בכל מקום יכולים להתחכם, להגיד לך, פרשנו פה, לא פרשנו, פה זה, את יודעת על השולחן, תחתום שאתה לא זה, בוא תצביע, אני מצביע לך זה, ראינו את זה כבר פעם פעמיים, ועדת הבחירות צריכה להתערב, להגיד, תשמעו, יש קו אדום, נגמר, כמה אפשר כבר? טוב, חברים, אנחנו רוצים לעבור לדבר עם אבי רבינה, שלום. שלום, יערה. טוב, אתה יודע מה, לפני שאנחנו נתחיל לשוחח, אנחנו רוצים לראות תמונות מהלוויה היום בירושלים, ככה באמת תמונות בימים כאלה שקשה לראות. בואו נראה את הדברים. יש לנו חברים? טוב. טוב, אבי, עוד רגע נראה את התמונות, אבל ראינו באמת אלפי אנשים יוצאים בלוויה המונית ממאה שערים. הנה, אנחנו רואים את התמונות בזה הרגע. כן, מה דעתך על הדבר הזה? פשוט מאוד, אנחנו במצב שנה אחרי הקורונה, כל אחד שכל בקודקודו להבין מה יכולות להיות השלכות של השתתפות במקום המונים צפיפות, אבל איך לא ביום כזה עולה השאלה ההשוואתית מיד, כשאת רואה שבחוק מאשרים את אותו דבר בדיוק, רק עם דגלים שחורים ולא עם חליפות שחורות, צפיפות, ריקודים, מסיבות, ובשביל מה? בשביל להגיד לבן אדם לך, אז אני טועה ביני לבין עצמו, ביני לבין עצמי, בשביל ללוות בן אדם בדרכו האחרונה, האם זה לא ראוי לאפשר בחוק כזה דבר שיוכלו להצטופף 10,000 איש במקום פתוח? כלומר, ההשוואה מתבקשת, נוח מאוד להגיד די להשוואות, אבל היא לגמרי מתבקשת במקרה הזה. אבי, אבל אתה מכיר את המערכת הפוליטית והתקשורתית היטב, ובעמדה הזאת אני איתך, מי שיתיר פה מחאות, שלא יתפלא שהוא רואה הפרות אחרות. אבל בעניין הזה אני רואה את כל המערכת הפוליטית, אנחנו רואים בעיקר את ליברמן, וגם בני גנץ וגם אחרים, פשוט הפכו את השיח הניגוח החרדי לסדר יום, וכרגע אגב זה תופס תאוצה, זה מצליח להם. מה זה תופס תאוצה? תראי, אפילו גדעון סער, שהיה חביבם של החרדים, והתקבל תחופות בבית מרן הרב קניאבסקי, פתאום משנה דעתו יום אחר יום, פעם אחת הוא מצייץ אוטובוס מפוצץ במקרה, החרדים הם בתוך האוטובוס, פעם אחת הוא פתאום חוזר בו מחוק המרקולים, והיום הוא מצטרף לגינויים בעקבות אותה הפגנה, לא שמענו אותו מגנה את ההפגנות הצפופות לא אתמול ולא שבוע שעבר, ואגב, אפרופו ליברמן, אחד מהצבועים הגדולים, מדבר יום ולילה בעד חוק הכנסות, שצריך להגדיל את הכנסות על החרדים, עכשיו עבר חוק הכנסות במליאה, הוא בכלל לא נמצא שם, אתה מדבר משהו אחד ועושה משהו אחר. מדהים. הוא לא היה בכנסת. מדהים בעיניי. מדהים בעיניי. טוב, זה כמו לדבר על קורונה, קורונה חיסונית. יאללה, ליברמן, אני אזכיר שליברמן גם הפר. שאלי אבידר נמצא במחאה שמתנגדת לחיסונית. בואי נזכה שליברמן גם הפר את הכללים של הקורונה לא פעם אחת, נתפס במספרה, פה, שם, הילדים בחג. בואי. כן, אבי, כן. לא, אני אומר, גם אלי אבידר שהזכרת אותו לא היה בכנסת, ואפרופו ליברמן, הצביעות זועקת בגלל שהוא בעצמו אמר באחד מן הסגרים, אל תשמעו להנחיות הממשלה ותפתחו את כל מוסדות החינוך, אבל כשזה אדמו"ר מוויז'ניץ שיש לו קהילה של 10,000 איש והוא דואג לילדים שלו, פה רגע, פה אין דין שווה. זה כבר מצחיק לדבר שוב ושוב על הצביעות שלי. אבי, מה זה יעשה במערכת הבחירות הנוכחית? בכל זאת יש איזושהי עלייה קטנה של לפיד בסקרים? זה מעניין, כי לא כולם יכולים ליהנות מהעניין של הסתן נגד המגזר. בינתיים רק לפיד גורף איזה 2-3 מנדטים, אני גם לא חושב שזה יתפוס לה הרבה זמן. הנה, את רואה חולדאי שגם ניסה את מזלו לרכב על גבם של החרדים, לא הלך לו. בינתיים הוא מתרסק, כנ"ל אביגדור ליברמן, בין 6-7 מנדטים, וגדעון סער ובנט, שגם ניסו להצטרף לטרנד הזה, לא ראיתי איזה חגיגה בסקרים, הוא בכלל צנח בנט. כן, אתה יודע, אבל אני חושבת שהיום המפלגה היחידה שהיא לא חרדית, שעוד איכשהו שומרת את כבודה למפלגות החרדיות, זה הליכוד, כי אני רואה, ציינת, סער ובנט, כאילו כולם מצטרפים לגל הזה, זה אומר שיש פה איזו סחף תקשורתי פוליטי, שלא מצליחים לעצור אותו, בין אם זה נכון, בין אם זה לא נכון. הייתי באולפן שלך שבוע שעבר, ההסתה היא משפיעה, אבל בסוף כנראה שהציבור הישראלי עדיין חכם, תסתובבי קצת בחוץ ותראי שיש לא מעט, לא רק ליכודניקים, מעט מן העמך, הציבור שיושב בערי הפריפריה, שלא קונה ולא מתחבר להסתה של ליברמן, ועדיין רוצה מסורת, רוצה שמירת שבת, ומבין שהציבור החרדי והנציגים של הציבור החרדי עדיין דואגים לכולם. אבל תמונות כאלה של 10,000 איש, אבי, תמונות כאלה של 10,000 איש, אני אומר לך שוב, אנחנו נראה ערב השעה 8,
תראי מה זה, אייטם על מבוכה ודרמה בשמאל, אבי ניסנקורן פורש, מפלגת הישראלים מתרסקת, איזה אייטם שלישי או רביעי בכותרות החדשות, הלוויה של רב קיצוני שמצביעה, אגב בכלל לא מצביעים בבחירות, הוא נמנע לחוגי העדה החרדית בבריסק, פתאום זה תופס כותרת ראשית. כן. אגב, ביום רגיל משתתפים בהלוויה שכזו 100,000 איש, הפעם רק 10,000 איש, אבל כתמונה פנורמית זה תמיד נראה לך איזה 100,000-200,000 איש שמפירים הנחיות, עדיין רוב המגזר החרדי, צריך לומר, גם היום הזה שומר על ההנחיות. אז אתה אומר, עדיין זה שוליים, גם כשאנחנו רואים את התמונות האלה. אפשר לראות, אתה יודע, זה נראה שזה מתפרס יפה על כמה רחובות, זה עדיין שוליים. אבי רבינה, כל חי, תודה רבה. ערב טוב. ציינת כבר בתחילת השידור שזה הלוואי יצא ממאה שערים, וכמו שאמר רבינה, באמת, זה הציבור שם, זה הקהל, אבל אני אוסיף עוד משהו, שיודעת מה כתבתי היום, זה, בוא לא נקרא לזה הלוויה, נקרא לזה הפגנת כבוד אחרון. הנה, עכשיו זה הכל בסדר, זה הפגנה. הרי זה המסר בעצם. תשמע, אני לא יכולה להתנתק ממה שקורה עם ההפגנות. אני לא יכולה להתנתק. אני רואה את התמונות. אגב, אתמול נפצע שוטר באחת המחאות בירושלים. העלינו את התמונות לרשת, רואים את הפנס בעין שלו. אף אחד לא מדבר על אלימות. אף אחד לא מדבר, זה... גברת שר נתניהו, ראש הממשלה, תהיה איתנו בהמשך השידור, נשאל אותה גם על מה שקורה בהפגנות בירושלים. אוקיי, אנחנו רוצים עכשיו לראות מכתב שהבאת לנו, צריך להגיד פרסום של כיכר השבת. כן. הלוויה נוספת. על הלוויה של הערב שיעלה לכל מדידך פה. בואו נראה את הדברים. מה אנחנו רואים פה בעצם, אבי? יש ראש ישיבה, אחד מהישיבות הגדולות של דגל התורה בירושלים, שהתלמידים אמורים לצאת להלוויית הרב שיינר שנפטר, והלוויה שלו תצא הערב. מזהיר שלא לצאת להלוויה, ראוי לבן שתי תורה, סיבות. אין ראוי לבן תורה להיות במקום כזה. זה דבר ראשון, וואו, והוא מוסיף גם את הנימוק. גם מי שעבר קורונה, מדהים. הוא מזכיר משתי נימוקים, קודם כל מהנימוק של סכנה באמת, ודבר, בפרט שהדבר עלול להתפרסם, ויש כאן גם חילול השם, כי אי אפשר להתחיל להסביר כזה דבר. תשמע. מכתב שראש הישיבה שם תולה בישיבה. טוב, זה דברים שאתם לא תראו בתקשורת המיינסטרים. קחו את זה בחשבון, לא תראו בשום מקום, לא באתרים, לא בתקשורת. זה מדהים הדבר הזה. טוב, חברים, אנחנו נתקדם. בכל זאת, אתה רוצה להגיד עוד איזה משהו? גדעון סער חותם המסמכים. על מה אני רוצה להגיד? אני אגיד משהו באמת ברמה האישית, שאת כן. ככה קודם דיברת. לגבי החשיפה של אביר קארה, קודם כן. כל, מדובר בקצה הקרחון. אני יכול יש להרגיע... יש עוד פרים, תביא לי את זה פה לשידור, יעלה, נו, הצופים חכים. את הצופה נפתלי בנט. אבל באמת יש איזשהו עניין. ככל שמערכת הבחירות תמשיך ותתקדם, כל כתב וכל עיתונאי יודע שאנחנו נכנסים לאיזשהו סוג של סיר לחץ. אם עכשיו, יותר מ-50 יום לפני הבחירות... מתחילים לצאת כאלה... לא רק מתחילים לצאת דברים. אם עכשיו, יושב ראש מפלגה בישראל, דומיננטי, כמו נפתלי בנט, בוחר, במקום להגיד, אני מגנה את הדברים, להשתלח בעיתונאי, באופן אישי כזה, לא מצב טוב. אני רואה את הלל ככה מחייך. אני אומר לך בידיעה, יש עוד התכתבויות וגרועות מזה שמסתובבות. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. הלל, קודם כל תביא, תחשוף, אני אשמח. אני שומר, הוא בנה תוכניה ככה. לא, זה שאפשר לחלק. לא, הוא יחשוף את הדברים והכל בסדר, אבל קודם כל ההשתלחות בעיתונאים, אתה יודע, במיוחד שזה אנשים שמזוהים מהימין, זה אכזבה גדולה מנפתלי בנט. אני אגיד לך עוד דבר, גם התוכנית שלו, שהוא מדבר על בועות ירוקות, לעשות בלונים ירוקים וככה להיפטר מהקורונה, הוא מסתמך על כך שאוכלוסיית מדינת ישראל תיבדק כולה. עכשיו, לא יודעת איפה נפתלי בנט חי, באיזה אטמוספירה הוא חי, אבל לא כל מדינת ישראל, כל אזרחי מדינת ישראל ירצו להיבדק, ויש לך יועץ משפטי שיגיד לך, את זה אני לא מאפשר. אז בוא, קודם כל, תתמודד עם מנדלבית, ואז תבוא איפה לציבור. איפה קבינט הקורונה של בנט? האזרחי. האזרחי. הוא המתכנס כמעט אחד השבוע. רוזן, תודה רבה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. קצרה, קצרה, מיד חוזרים יש לנו עוד הרבה עניינים. אנחנו רוצים עכשיו לדבר על הבחירות ברשות הפלסטינית. שלום, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו. שלום, ערב טוב. מה העניינים? על הכיפק, מצוין. אז על איזה בחירות? יש לנו שלוש. מערכות בחירות לפנינו. כבר בפברואר הקרוב, כפי הנראה, חמאס הולכת לבחירות ללשכה המדינית שלה, חמאס. ולאחר מכן, במאי, בחירות לפרלמנט הפלסטיני, ב-22 במאי. ורק לאחר מכן, ב-31 ליולי, בחירות גם לנשיאות. לתפקיד שאותו ממלא אבו מאזן. ומה שאנחנו נדווח היום בערב זה שגם הג'יהאד האיסלאמי, על פי מקורות לעיתון אל-קודס, גם על פי מספר גורמים שאיתם שוחחנו, ייתכן שגם הג'יהאד האיסלאמי יתמודדו בבחירות לפרלמנט הפלסטיני במאי הקרוב. כלומר, גם החמאס, גם הג'יהאד, שהתנגדו להסכמי אוסלו, בין השאר באמצעות הטרור,
להסכמי אוסלו שהולידו את הרשות הפלסטינית, את הפלסטיניאן אוטוריטי, באים שני ארגוני הטרור האסלאמי הקיצוני הזה, ומתמודדים על תפקיד לפרלמנט לאותה רשות פלסטינית. החמאס לא דוחה את הבחירות הפנימיות שלה, היא תקיים אותם החל מהעשרה בפברואר קרוב, היא רוצה לסיים את הבחירות בתוך חודשיים, כדי להגיע איתנה, לאחר שהיא כבר עברה את כל המסוכות הפנימיות שלה, לבחירות במאי. תגיד, אבו מאזן ציפה לכל הדבר הזה? אבו מאזן כבר בשנה שעברה, בסוף 19, הלך לבחירות, עצר אותם ברגע האחרון, משום שהוא הבין, גם אנשיו אמרו לו, גם גורמים אחרים, מצרים, ירדן, הוא הבין שהוא נמצא בפני אתגר כמעט בלתי אפשרי. גם היום אני יכול לומר לך, המצרים, הירדנים, אנשי המודיעין שלו, גורמים בכירים בפתח, מזהירים אותו ליומו, את מה שאתה עושה כדי להתקרב לממשל האמריקאי החדש, סוג של היענות לתכתיב האמריקאי, אתה עלול למצוא את עצמך במצב שבו נאבד גם את הגדה לחמאס. ושארו בנפשכם שחמאס הולכת עם הג'יהאד האסלאמי ברשימה אחת, או שאפילו תתמך על ידי גורמי אופוזיציה. יש לזה התכנות? הבעיה היא גם בפתח. אבו מאזן הרי זרק את הגורמים של הפתח של מוחמד אחלן, הוא מתנער מהגורמים של הפתח של מרואן ברגותי. ברגותי, שוחחנו בסוף שבוע עם אנשיו, נחוש להתמודד, ואז אם הסכסוכים בפתח יגרמו לפיצול בקולות, בעוד שהחמאס והג'יהאד תומכות זו בזו והולכים ביחד, יכול להיווצר מצב שבו אבו מאזן נוחל תבוסה גם בשטחי הגדה. צריך להגיד, הוא בין 80 ו... ב-85 וחצי. וואו. ושארי בנפשך שבפרלמנט הבא יחנו אנשי ג'יהאד אסלאמי, שזה לא תנועה, ג'יהאד אסלאמי הוא לא תנועה, הוא ארגון קטן, הוא בעיקר ארגון טרור מזוין, הוא מובהק בקשר שלו לאיראנים. תארי לך שתקום ממשלת אחדות לאומית, כמו שאומר ג'יבריל רג'וב, ושם יהיה שר בריאות מהחמאס, למי תעביר ישראל את חיסוני הקורונה? תגיד, אז אתה יודע מה? אבל זה קודם כל שאלה מעניינת. עם מי נשתף פעולה? זה מעניין מאוד. אז מה זה פורם ברגותי? מרואן ברגותי נציג של הדור הצעיר בפתח. צריך להבין, אלו אנשים... צעיר בן 60 פלוס, אבל האיש הפוד לכמה מעשרי עולם. אבל האיש יודע שהוא יכול להיבחר גם מהכלא. הוא גם לעתים משתמש במונח נשיא גולה או נשיא אסיר. מתארים אותו בתור מנדלה הפלסטיני, אבל זה לא מה שמפריע לו. מפריעה יותר התופעה. מרואן ברגותי נציג הדור הצעיר בפתח. אלו אנשים שהרימו על גבם, ככה הם טוענים, את האינטיפאדה הראשונה, גם חלק מהאינטיפאדה השנייה, באו הזקנים מתוניס, יחד עם ערפה, 94, וגנבו להם את הבכורה, וקיבלו אודי 6, וקיבלו משרדים, והשאירו את מרואן ברגותי בשוחות. ואומרים אנשי הדור הצעיר בפתח, אנשי ברגותי, אנשי דחלן, מדברים איתנו, אנחנו הפעם נחושים לקחת את מה שמגיע לנו. איך הוא יהיה בכלא? איך הוא יתפקד בכלא? אני לא בטוח שהוא יתפקד מהכלא, מן הסתם, אבל בהנחה שהוא נבחר, והוא מתמודד על הנשיאות. אגב, יש לו כעס על אבו מאזן וכולי, יש לו איזשהם טענות שהם לא כללו אותו בעסקאות ו... אנשיו של ברגותי אומרים גם באחרונה, רק סוע ערפת, שדי תומכת במרואן ברגותי, אמרה לערוץ 20 לפני מספר ימים, הוא יודע, ידוע היטב, שאבו מאזן באמצעים שונים, דרך גו, הקשרים שלו, הביא לכך שהוא יישאר בכלא. נכון או לא נכון, לא אני אשפוט, אבל כך אומרים אנשיו של ברגותי, לרבות אלו שקרובים אליו מאוד, שגם מבקרים אותו. לא כלל אותו בעסקאות החזרת זה וכולי. נכון לחלוטין. כן. קצת על המעורבות הישראלית, החל מסוף השבוע טוענים אנשי חמאס, גם בשיחות איתנו, שישראל באמצעות השבק מאיימת על מועמדי החמאס האפשריים, לבל יתמודדו, אחדים נקראו למתקני מעצר והוזהרו. שמעתי מאחד מפעילי חמאס שהם קיבלו שיחות טלפון מטעם גורמי ביטחון בישראל שהזהירו אותם לבל להתמודד. אני מזכיר, בשנה שעברה נעצר חסן יוסף, נעצר נאיף רג'וב, האח של ג'יבריל, קצת לפני שהם עמדו להתמודד. אבל תשאלי אותי, איך יוצא אבו מאזן מהתסבוכת הזאת? יש פטנט שנקרא... מדינת ישראל. מזרח ירושלים. מזרח ירושלים. בהנחה, ישראל לפי שעה לא עונה. כן. כמו בשנה שעברה, ישראל לא עונה. להצהרות, ואבו מאזן כבר הגיש בקשה רשמית לאיחוד האירופי, לשגר משקיפים למזרח ירושלים. ישראל לא עונה. באופן הזה יוכל אבו מאזן, ב-2004, זה 2009, יומיים לפני הבחירות הוא ביטל אותן. יוכל אבו מאזן לומר, ישראל מחבלת בהליך הדמוקרטי,
אין בחירות. וככה הוא נמנע מהבחירות. יש לו, אתה רואה שהוא בעצם מבקש את זה מישראל. יש לו תקווה כזאת שישראל תשפיע ככה, תנסה להתערב. רגע, ולפי מה שאמרת קודם, אז זה מלא... רגע, אני רוצה להבין, יש תקווה כזאת שישראל ככה... רבים ברמאללה מתפללים שאבו מאזן בדרך כזו או אחרת לא יציע את הכיסא שלו למכרז, כאשר החמאס, שימו לב, רק הסקרים האחרונים שדיברנו עליהם כאן. כן. ברגותי עוקף את אסמאעיל הנייה ואת אבו מאזן. אסמאעיל הנייה, כאשר זה ראש בראש, גובר על אבו מאזן בלא... 66% מהציבור הפלסטיני אומר לאבו מאזן, לך. וואו. רגע, רגע, אז אני מבין שכבר עכשיו ישראל קצת עובדת בשירות אבו מאזן בלחסל, כמו שאתם אומרים, מתמודדים. אנחנו נראה ממנו איזה תמורה, או שזה בינתיים כזה, זה טובת הנאה? השאלה אם זה בשירות אבו מאזן או לטובת ישראל. אני חוזר ואומר, ככה טוענים אנשי החמאס. אני לא יכול לומר שזה מה שקורה בפועל. כמובן, אני לא אוכל לקבל תגובות של השבק. אני מניח אבל שישראל לא תרצה לחזור לאתגר הבלתי אפשרי שעמד בפניה ב-2006, כאשר בעזה קמה למעשה ממשל חמאס. עזה מרובת אתגרים אזרחיים. מול מי תעבוד ישראל, למשל, על... עברת קורונה, או כספי מיסים, או, או יציאה במעברים, או בתי חולים, אם יש למשל שר בריאות חמאסי, שיושב בממשלה ברמאללה. יתרה מזאת, על פי החוקה הפלסטינית, יושב ראש המועצה המחוקקת, הפרלמנט, הוא מחליפו של הנשיא בהיעדרו. ואם אבו מאזן ייכנס למצב של נבצרות, מסיבה כזו או אחרת, כבר היום, עזיז דואק, מבחירי החמאס, הוא יושב ראש הפרלמנט הפלסטיני. אם אבו מאזן מחר נבצר, החוקה הפלסטינית מעלה את עזיז דואק להיות נשיא הרשות הפלסטינית. מדהים. לזה אין פתרון. מה, זה מרתק. אין פתרון. קצת יותר מעניין מהפוליטיקה הישראלית. לגמרי יותר. ברוך הדין, ראש הדקת לענייני ערבים שלנו, בערוץ 20. תודה רבה. טוב, אני יודעת שהתגעגעתם, מליאה. בואו נראה קצת. כואב לי. זה כואב לי בגלל שפעם שצובעים חרדים, וגם חרדים צובעים את עצמם, צריך לומר ביושר. כשהם מעל החוק, כשהם מצהירים שיש משהו מעל החוק, מתקלקלת יהדותה של מדינת ישראל. מישהו שיחשוב שמוצגת פה יהדות, שלא רק שהיא שמה בצד את ונשמרתם לנפשותיכם שהזכרתי קודם, אלא היא גם חושבת שיש מי שמותר לו להיות מעל החוק. אני חושב, ואני מקווה, שאולי אחרי הקורונה, כשנעשה את החושבים שלנו, אולי נחשוב על כמה פעולות נתנו להם פה יד, שבסוף יצרו את הכוחניות הזאת, שבסוף יצרו את כאלה שחושבים שסוג של דתיות מסוימת הוא מעל החוק, שדתיות, העיקר שנקפיד על קוצו של יוד, גם אם כתוצאה מזה אנשים יתרחקו מהיהדות, לפעמים יבוזו לה, גם אם זו לא היהדות האמיתית, יהדות שאנחנו מאמינים בה, יהדות שאנחנו רוצים לחיות אותה, יהדות מקרבת ולא יהדות מרחיקה. כן. טוב, כפי שאמרנו לפני כחצי שעה, חוק הכנסות עבר בקריאה שנייה ושלישית במליאת הכנסת. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אחרי הפרסומות עוד עניינים, וגם ראיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו, תהיה איתנו. תחזרו אלינו. ועכשיו לפינה השבועית שלנו, כל יום ראשון, פינה חדשה, אנחנו חונכים אותה עכשיו. שי רוזנגרטן, שלום. שלום, יערה. שאלת בחירות. כן, שאלת בחירות. באמת, בכל שבוע אנחנו נביא לך ולצופים בבית איזושהי שאילתה שהפנינו לכלל המפלגות לקראת הבחירות לכנסת ה-24, שבה בעצם נרצה לראות מה חושבים אותם נבחרי ציבור שלהם אנחנו מצביעים בכל מיני סוגיות שבעצם עודות... כל שבוע נבחר נושא אחר. כל שבוע נבחר נושא אחר. אנחנו מתחילים חזק עם סוגיה שבאמת אני בטוח נוגעת ללב של כל המחנה הלאומי במיוחד, וגם באופן כללי אני חושב שזו סוגיה סופר חשובה. אם נוכל לראות, כן, באמת את השאילתות שהפנינו... כן, הפעם. אז בחרנו בעניין המשפטי. נכון, בעצם הפנינו... שתי שאילתות אל המפלגות, האם תפעלו לפיצול משרד היועמ"ש, ליועץ משפטי ותובע כללי, שכאמור כיום הוא ממלא את שתי הפונקציות הללו. הוא ממלא עוד כמה פונקציות, אבל. כן, הוא ממלא עוד כל מיני, כנראה שהוא גם קצת פורק מסמכותו בין היתר. השאלה השנייה שהפנינו אליהם זה האם תפעלו להכנסת יותר נבחרי ציבור
בהרכב ועדה לבחירת שופטים. וואה, מעניין. כן, כן, כמובן ש... לא היו תשובות, בוא נתחיל ככה, היו תשובות חד משמעיות? היו תשובות חד משמעיות. בוא נגיד שלא תופתעי יותר מדי מהתשובות שקיבלנו, okay. ומהתשובות החד משמעיות האלה שקיבלנו מהקצוות של הקשת הפוליטית. Okay. אנחנו, בואי נגיד, נתחיל מהקשה, נעבור לצד השני, ואחרי זה ננסה לחזור ולהתעכב על מפלגות שנתנו תשובות קצת יותר מעניינות. קדימה. קדימה, אז בואו נתחיל קודם כל עם מפלגת עוצמה יהודית. בעצם גם כאן אנחנו לא מופתעים יותר מדי באשר לשאלה לגבי משרד היועמ"ש, שהם אמרו לנו בוודאי, הכוח של היועץ המשפטי לממשלה הוא הרסני, לא פחות, וחייבים לפצל את התפקיד. לא יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה שתפקידו לייעץ לממשלה יפעל נגד הממשלה, ולכן חייבים בעצם לפצל אותו. בהקשר לסוגיה של הוועדה לבחירת שופטים, אומרים שלא רק שהם יפעלו להכנסת יותר נבחרי ציבור בהרכב, הם רוצים שלא יהיו כלל שופטים בוועדה. הם אומרים שהמשחק שבו חבר מביא חבר, המשחק הזה נגמר, תפקידם של השופטים הוא לשפוט, וראוי שהוא אך ורק נבחרי ציבור בוועדה לבחירת שופטים. מעניין, מעניין. אגב, כן. מבחינת הימין, אני חושבת שרוב אנשי הימין, לפחות הימין, אגב, צריך לבוא גם משמאל, כן. אין פה עניין פוליטי, אבל היו שמחים לקבל תשובה היו כזאת. היו חותמים על נמשיך. זה. כן, בוא נמשיך. ככה נעבור על הגם פה, אנחנו לא מופתעים יותר מדי, תשובתה של מפלגת הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ', אז גם כאן התשובה היא די חד משמעית, כן, אנחנו מעוניינים לפצל את תפקיד היועמ"ש לטובי היועץ ומייצג המדינה בערכאות. זה אגב עוד סוגיה חשובה שבאמת עולה כל הזמן על סדר היום, מי מייצג את הממשלה ואיזה עמדות בעצם הוא מייצג. וגם בהקשר של השאלה השנייה, כן, אז בחירת שופטים צריכה להתבצע על ידי הכנסת והממשלה, והם לא מוכנים לקבל איזשהו וטו של השופטים המכהנים על זהותם של, okay. של הנכנסים לשורותיהם. גם לא הופתענו בעניין הזה, תשובה של הציונות הדתית מפורטת מאוד, בואו נמשיך. כן, נמשיך למפלגת ימינה, בעצם האחרונה בסדרה של אותן מפלגות ימין שנתנו לנו את התשובה החד משמעית שלהם, אז ימינה דוגלת ברפורמה יסודית במערכת המשפט, לוקחים קצת קרדיט לעצמם, נגיד את זה, הם אומרים ששרת המשפטים לשעבר, חברת הכנסת אילת שקד, החלה בשינויים ויש עוד הרבה עבודה להמשך, אותם שינויים שכאמור אנחנו יודעים, כאמור הכנסת שופטים יותר שמרנים למערכת המשפט, יש כאלה שיטילו ספק בהשפעה של אותה הכנסה של השופטים. ימינה תקדם פיצול תפקיד היועמ"ש וחיזוק ייצוג עמדת השרים והממשלה מול בג"ץ, מעניין. כן, כן. עדיין לא הופתענו. עדיין לא הופתענו יותר. אבל יפה, זה מפלגה ש... מנוסח קצת ברכות. כן, כן. כן. אז אנחנו עוברים עכשיו לקשת, לקצה השני של הקשת הפוליטית. אגב, לגבי נבחרי הציבור אומרים משקל גדול יותר בהשפעה, הם לא אומרים ביטול לגמרי של הוועדה או של השופטים בוועדה, הם אומרים רק השפעה יותר גדולה של נבחרי ציבור. נכון, נכון, ובאמת חשוב לשים לב לדקויות האלו, כי אנחנו יודעים, מדובר פה בסופו של דבר מפלגות שמתמודדות לכנסת, הן לא רוצות להתחייב יותר מדי, ובוא נגיד את זה ככה. כן, אבל ראינו את ההבדל בין ימינה לבין הציונות הדתית ועוצמה יהודית, אז צריך לשים לב לדקויות האלה. כן, יש עתיד, נמשיך עם יש עתיד. כן, אנחנו עוברים שמאלה למפה הפוליטית. קודם כל, מפלגת יש עתיד לא נתן לנו תשובה קונקרטית יותר מדי, אין יותר מדי. בסדר, שלטון החוק, יש פה, החבר שאמר על שלטון החוק הודיע היום שהוא לא רץ בחיים הפוליטיים. כן, בוא נמשיך. כן, כן, אנחנו ראינו לאן זה הגיע. נעבור למפלגת מרץ, גם כאן אנחנו לא מופתעים מהתשובה, תשובה חד משמעית לכיוון השני. מרץ תיאבק למנוע התערבות פוליטית מיותרת במערכת המשפט והשפעות פוליטיות של השופטים. הם אומרים שהם יאבקו בפוליטיזציה של היועץ המשפטי. הם מוסיפים כאן שמרץ התנגדה לחוק ההמלצות ותפעל לביטולו. רק נגיד לצופים בבית שלא מכירים את חוק ההמלצות, מדובר על החוק שבעצם אוסר על המשטרה להעביר המלצות ביחד עם תיקים שמועברים לפרקליטות, וגם לא לפרסם אותם, כדי לא בעצם לעשות איזשהו משפט שדה. אגב, איך חוק ההמלצות מתקשר בסיפור הזה? מעניין. אני מניח שהם, כן, הם מנסים לעשות נמשיך, פה כי... חבילה של אגב, אני מכבדת אותם שהם העבירו תשובה כזאת מפורדת, בואו נכון, נמשיך. נכון, נכון, ובאשר לחלק השני, פה זה יותר קשור ליועץ המשפטי לממשלה, אז הם אומרים שהיועץ המשפטי לממשלה והיועצים המשפטיים למשרדי הממשלה הם חלק בלתי נפרד מעצמאות מערכת המשפט. כאן זה משפט שלדעתי הוא די אבסורד, אבל הם כותבים מחפפתם של היועצים המשפטיים למרותם של שרי הממשלה, מהווה פגיעה מהותית בחירותם ובריבונותם של אזרחי ישראל. אני רק שואל, איפה הריבונות הזו באה לידי ביטוי? מרץ התנגד להצעת חוק היועמ"שים ותפעל להסרתו מסדר היום. נכון, זה אותו נכון. חוק שמאפשר לנבחרי ציבור, בעצם שרים, לבחור מי יהיה היועץ המשפטי במשרד שלהם. בדיוק. היועץ המשפטים חווים דין חשבון ליועץ המשפטי לממשלה ולא דרגים פוליטיים. אני לא רואה פה התייחסות, או שפספסתי, התייחסות לוועדה.
לוועדה לבחירת שופטים? הם מתייחסים פה? היחסה, אז בנוגע לוועדה לבחירת שופטים, אני חושב שזה החלק הראשון של אותה שאלה, הם לא מתמודדים בדיוק בוועדה לבחירת שופטים. כן, הם תאבק למנוע התערבות פוליטית, אבל כל הסיפור של פיצול עמדת תפקיד היועמ"ש, הם לא מתייחסים. נכון. אוקיי, מעניין. מעניין, עכשיו אנחנו עוברים... מעניין מאוד התגובה של מרץ, אוקיי. כן, עכשיו אנחנו עוברים בעצם למפלגות שמגדירות את עצמם יותר כמפלגות... רגע, הליכוד לא התייחסו. הליכוד לא היו מוכנים... לא מתייחסים. לא מתייחסים, אמרו שמבחינתם, גם כאן, האמת, חשבנו שנקבל איזושהי תשובה שגם כאן היא חד משמעית, אבל אמרו שמבחינתם הם לא מתייחסים כרגע לשאלות. אוקיי, מעניין, הם לא רוצים להתחייב, אנחנו מקווים שבהמשך. כן, אז... כחול לבן. כחול לבן ותקווה חדשה, נתחיל עם כחול לבן, בעצם שתי מפלגות שמנסות יותר לרוץ על המנעד שבין ימין לשמאל, אז כחול לבן תשובה יותר מעודנת. הם אומרים שבאשר ליועץ המשפטי לממשלה, אז כחול לבן מאמינה בבלמים ואיזונים, בין שלוש הרשויות הם מתחייבים לשמור על עצמאות מערכת המשפט, לערוך את התיקונים הנדרשים באופן מידתי, תוך שיתוף פעולה שמטרתו להתייעל, ובוודאי שיש מה לתקן, לא מפרטים מה, לא מבינים מה המהות. טוב. רוצים לא, לעשות את זה. כחול לבן, תהיו יותר ברורים קצת, שנוכל כן. לעבוד עם משהו. אותו דבר לגבי, אגב, התשובה לוועדה לבחירת שופטים, גם כאן מערכת בלמים ואיזונים, השופטים ועורכי הדין ותבחרי הציבור מייצגים את כלל גווני הקשת ה... קשת הפוליטית של החברה הישראלית, וגם כאן הם מאמינים שהוועדה אינה צריכה להתנהל במלחמות בין הצלעות השונות, אלא תוך הבנות ושיתוף פעולה. תשובה פרווה. לא לכאן, לא לכאן, לא רוצים, מנסים לרוץ על המנעד הזה. לא, אבל הם אומרים, יש לפצל את מוסד היועץ המשפטי לממשלה, וזאת באמצעות העברת סמכויות, ראש התביעה הכללית לפרקליט המדינה. לא, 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 כאן זה לא השאילתה של כחול לבן. הסתכלתי על תקווה חדשה, סליחה, סליחה, סליחה. אז כחול לבן בעצם מנסים לתת איזושהי תשובה פרווה, להגיד, אנחנו לא נתמוך. בהצעות האלו שבעצם העלינו בשאילתות, אבל אנחנו יודעים שיש אולי דברים כלשהם לתקן, אני לא סומך על זה יותר מדי, אבל זה משהו. טוב, כחול לבן. בוא, הנה, תקווה חדשה, אני כבר מיירתי קדימה, תקווה חדשה. כן, אז תקווה חדשה זה בעצם התשובה היותר מעניינת, בתור מפלגה שמתיימרת להוות תחליף לליכוד, מפלגת ימין, אפילו מתיימרת להיות מפלגת שלטון. כן. ומה שהם אומרים בעצם, קודם כל לגבי מודל היועץ המשפטי לממשלה, אז הם אומרים שמדובר במודל שהוא יחיד מסוגו בעולם ומגלם בתוכו ניגוד עניינים אינרנטי. עד כאן הם באמת מסכימים שבאמת יש פה איזושהי בעיה. כן. רק באשר לנושא של פיצול משרת היועמ"ש, הם לא אומרים שהם רוצים להכניס כאן איזשהו בעל תפקיד חדש, שימלא את הפונקציה הזו, אלא מתייחסים לנושא של העברת הסמכות לפרקליט המדינה, ואנחנו יודעים מטיב היחסים בין פרקליט המדינה לבין היועץ המשפטי לממשלה. כלומר, הם כן אומרים לפצל את התפקיד, אבל בעצם נוסיף סמכויות לפרקליט המדינה. נכון, וזה יכול, בוא נגיד, זה ככה לצאת מהדלת, להיכנס מהחלון. מעניין. זה מעניין. טוב, ובנושא השני? כן, בנושא השני, אז כאן יש לנו גם תשובה שהיא, בוא נגיד, זה ככה מעט שונה. הם לא מתייחסים ישירות לנושא של הכנסת נבחרי ציבור. מה שהם אומרים בעצם, אם טיפה נקצר את התשובה הזו, שהם מעוניינים לבצע שימוע פומבי שיתקיים בפני הוועדה לבחירת שופטים, ויהיה שקוף לציבור. הם אומרים שבעצם הפתרון מבחינתם הוא שבעצם הציבור יהיה חשוף לבחירה של הוועדה. ואנחנו לא יודעים מי חברים באותו שימוע פומבי. אנחנו לא יודעים מי חברים, לא, לדעתי הם גם מתכוונים לזה שהוועדה תישאר באותו, בעצם אותו הרכב. הציבור יוכל לשמוע ולראות, האם הוא יוכל להשפיע? כנראה שלא. בסך הכל יוכלו להסתכל ולהתרשם. זה גם מעניין. לפני שנגע בתשובות של... חברים, חברים, לא, תקשיבו. גם תקווה חדשה וגם כחול לבן, תגובות מאוד מעניינות. לפני שנגע בתשובות שלהם, קודם כל השאלה החשובה זה שאלה, התחלתם השאלה הכי מהותית של מערכת הבחירות הזאת, כי השאלה שעומדת עכשיו על הפרק, שאלת מערכת המשפט. צריך לעשות רסטארט בעול במערכת המשפט. מי שרוצה להציג את עצמו כימין, צריך להגיד את זה על השולחן. את רואה עוצמה יהודית, מעוצמה יהודית ועד סמוטריץ', ואני מניח שגם מפלגות החרדיות שלא שאלתם, כולם תומכים ברפורמה במערכת המשפט. זה לא רק פיצול, אגב, של תפקיד היועץ המשפטי, ולא רק הנושא של הוועדה למינוי שופטים. יש המון דברים שצריך למצב את מערכת המשפט במקומה, לשים קצת פרופורציות. זה גם חוק צרפתי שצריך להעביר, וגם עוד הרבה דברים שצריך להגביל קצת את הסיפור הזה. ותיקי ישראל גם הגיבו לנו. רגע, רגע, ולפני שנגיע לזה, אני עוד מילה על התגובות של המפלגות האלה. מה מפריע לי בתגובות האלה? כן. ואגב, בניגוד לימינה, שיאמר לזכותה שענתה תשובה מאוד נחרצת בנושא הזה, שר או כחול לבן, כחול לבן, אין לי ציפיות מהם, אחרי מפלגה שהחזיקה את ניסנקורן, שהיום החזיר את המנדט שלו למנדלבליט.
אבל מפלגה כמו סער, שכן מנסה להציג את עצמה כמפלגת ימין, הייתה צריכה לענות בחדות. אנחנו נפצל את תפקיד היועץ המשפטי, ואנחנו נדרוש לא שימוע לשופטים, רק שימוע שהמשמעות היא שחברי הכנסת יהיו אלו שיצביעו על הבחירה של השופטים. המפלגה של סער אמרו, אנחנו נפצל, אבל את הפיצול אנחנו נותן את הסמכות לפרקליט המדינה. הפיצול זה פייק, מה זה פיצול בין פרקליט לאיזה? אני חושב שאפשר לראות פה פריצה מאוד ברורה. אבל תשמע, אני חייב להגיד לך, קיצה שמאלה, היינו פה קיצה שמאלה. ימינה מקבלים איתנו הרבה ביקורת על כך שהם כבר כמעט לא עוסקים בנושא המשפטי, צריך להגיד לטובתם, הביאו פה נכון, תשובה חד מצד ושמעית. שני, צריך להזכיר שימינה גם זאת שאמרה לפני לא הרבה זמן, שכרגע אנחנו מניחים את זה בצד, את העיסוק בזה, וזה קצת אמירה שיש בטעם לפגע. כשהם יבואו להתראיין פה, אני אשאל את כל השאלות, כן. גם על דברים שהם אמרו ולא עשו. אבל תשמע, גם כחול לבן, שוב... כחול לבן מצטיירים פה ממש כשפוטים של מערכת המשפט, לא נעים לומר. בהזדמנות אני מצפה שמישהו ילמד גם את כחול לבן וגם את מרץ. מה המשמעות של המושג שלטון החוק? אוהבים לנפנף לנו כל הזמן שלטון החוק, שלטון החוק. העיקרון שלטון החוק אומר שבמדינה דמוקרטית כולם שווים בפני החוק. כולל ליאת בן ארי, כולל השופט שמה שעשה מסיבה בבית, מי זה היה מלצר כמדומני. מלצר, כולל... הבן זה שלי. זה העיקרון החוק, זה שלטון לא החוק. בבית, מלון שלטון לדעתי. החוק לא אומר שפרקליטות יכולה לתפור כתב אישום ולהגיש אותו 7 פעמים בגלגולים שונים. זה לא נקרא שלטון החוק. מות המידה אוקיי. שלנו שונות. כן, לא, זה, אלה כללי החוק, שלטון החוק. כן, רק הזכר קודם לגבי מפלגת ותיקי ישראל, כן. בשביל הסדר הטוב, הם גם נתנו לנו תגובה, למען האמת תגובה שלא אומרת יותר מדי בהקשר של השאילתה, הם אמרו, כל רצוננו לעסוק אך ורק בנושאים הנוגעים לאזרחים ותיקים, ניצולי שואה ונכים. גם זה קשור לאזרחים ותיקים. בוגי, לא ענה משהו שקשור לצולנו. תשמע, שי, כל הכבוד, הם לא, אתה יודע, אני מכירה את המפלגות לפני בחירות, הרבה פעמים לא נוטים לתת תשובות, אז כל הכבוד, שבוע הבא נעסוק בנושא אחר, אולי ביחסם לחברה החרדית, נראה את הסיפור הזה. תודה רבה, שי רוזנגרטן, תודה רבה. תודה. פינה אהבת? אחלה פינה, אהבתי. יש לנו הסקת... ושכחת את ש"ס ויהדות התורה? לשבוע הבא אני מצפה שגם יהיו פה. אנחנו ביקשנו תגובתם, לא הצלחנו לצערנו להשיג את התגובות, נקווה שעוד פעם בשבוע הבא, בשאילתה הבאה... גרינצייג, גרינצייג. אתה צודק, גרינצייג, אבל אנחנו מצפים מהם לתגובות, אנחנו לא נוותר להם בעניין הזה. הפסקת פרסומות אחרונה, אנחנו חוזרים לראיית ראש הממשלה, גברת שרה נתניהו, תישארו איתנו. טוב, חברים, אנחנו רוצים לראות את סגן שר הבריאות, חבר הכנסת יואב קיש, כרגע במליאת הכנסת, בואו נעבור אליו. עצר אותנו, אני הסברתי לך, זה המגבלה המשפטית, ואני שמח שנמצא, הסדר, הסדר שמאפשר את זה. לסיכום, הצורך בבדיקות נבחן ברמה הלאומית, ונותן תיעדוף גם לבדיקות במגזרים השונים וגם ביכולת הבידוק בתוצאות וביעילות הבדיקות בהשפעה של של המהלך על בריאות הציבור. הנושא של הבדיקה בנתב"ג הייתה, היא קיימת ממרץ 2020 ולמעשה הגבירה ועלתה יחד עם יכולות כלל המדינה בנושא הבדיקות, והמעבדה בנתב"ג היום היא מענה משלים לעניין הזה. אני אומר עוד פעם, המסר המרכזי זה שני דברים. אחד, לאור הווריאנטים והמוטציות, הסתכלות שונה על נושא חוזרי חו"ל וחייבי בידוד חו"ל. והדבר השני, ופה אני פונה לאזרחים, כל מי שחוזר, גם אם בסוף לא מגיע למלונית, אם מגיע לביתו לבידוד בית, חייב להקפיד, עיקר התחלואה מגיעה משם, ולא מתגלה לנו בבדיקות. לא בבדיקה לפני ולא בבדיקה אחרי. עד כאן, תודה. תודה רבה לחבר הכנסת, סגן שר הבריאות יואב קיש. ועכשיו אנחנו צריכים לקבל החלטה אם אנחנו מסתפקים בדבריו של סגן השר, ואז לא נצטרך הצבעה, או שמה אנחנו נרצה אני חושב לאור זה שאנחנו בוועדות. בבחירות, לשיקול המציע, אם הוא רוצה, אז בבקשה, אם לא, אז לא, אני לא הולך להתערב. הרי יש פה יתרון שלא לעשות אולי עוד איזה סיבוב פופוליסטי פוליטי. מעבר לזה, יש את ועדת ההסכמות בשביל זה שכנראה בין כה וכה לא תוכל להשאר. אז אני לא הולך להתערב, מה שיחליט, אני גם לא מצביע, אני מקבל את ההצבעה, תודה. כמו שאתה מבין, הדבר הזה אחר כך יעבור לאישור ועדת ההסכמות, מה שאני מניח לא יאושר. אבל אם אדוני מעוניין, נערוך הצבעה. אתה יכול להצביע מכאן? אני אתן לך להצביע מכאן. הצבעה, מי בעד, מי נגד, להעביר את זה לוועדה לביקורת המדינה. ובכן, מתנגד אחד, בעד אחד, ולכן זה לא אושר, והנושא הוסר מסדר היום. כן?
טוב, תם. תם סדר היום. ישיבת הכנסת שנקבעה למחר מבוטלת. ישנה התכנות לכינוס המליאה ביום רביעי, כף א' בשבט התשפ"א, 3 בפברואר 2021. ואם כן, תימסר על כך ההודעה. ישיבה זו נעולה. טוב, חזרנו, מיד ברגעים אלה, תתמקם כאן הגברת שר נתניהו, רעיית ראש הממשלה, אנחנו מיד נשוחח איתה, נגיד רק שכפי שאמרנו קודם, בואי, את מוזמנת לתשב, נגיד כפי שאמרנו קודם, בכנסת וכרגע ראינו את הדברים, מי שניהל את הישיבה היה חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, ראינו את הדברים של סגן שר הבריאות, חבר הכנסת יואב קיש, הגברת שרה נתניהו, ראיית ראש הממשלה, מיד תהיה איתנו ונוכל להפנות אליה את כל השאלות, גם בעניינים שאנחנו רואים היום בירושלים וגם מה שקורה מחוץ לביתם. אנחנו יכולים? עוד רגע אנחנו רוצים להתייחס, נדבר גם על החיסונים וגם נדבר על מה שקורה, צריך לומר, ברווחה שלנו. אנחנו יודעים על עלייה במקרה אלימות במשפחה, נשאל אותה גם בעניין הזה. היום התפרסם דוח של המועצה לשלום הילד וגם נשאל בעניין הזה. שלום לך, הגברת שרה נתניהו, ראיית ראש הממשלה. תודה שאת מתארחת אצלנו כאן באולפן. שלום, מה שלומך? מה שלומך? אפשר לראות אותך. בסדר גמור. עברת את החיסון השני? עברתי את החיסון השני, האמת. איך הרגשת? הרגשתי מצוין. פה ושם אחרי כמה ימים יש איזה כמה, לפעמים תחושות של כאבים קצת בגב או ברגליים, אבל זה עובר תוך כמה שעות. אני יודעת, אז לא לדאוג. אני יודעת מה משפחה, על חולשה קצת, על עייפות. חולשה, בדיוק. משהו מהסגנון הזה, אבל באמת, אני רוצה לנצל את באמת את ההזדמנות ולהגיד לכולם שהחובה של כולנו, זה גם חובה וגם זכות להתחסן. אני כל כך גאה בראש הממשלה ובעלי שהביא את החיסונים לכולם, לכל האזרחים של מדינת ישראל, לחילונים, לדתיים, לחרדים, לערבים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, כולנו באותה סירה, כולנו בני אותה מדינה, ואנחנו צריכים להתחסן. אני שמעתי למרות כל התיעדופים וכל הבקשות שאחוז המתחסנים מקרב עובדי הוראה די נמוך, ואני קוראת לכולם להגיע. אני כפסיכולוגית בבתי ספר, אמנם אני לרוב בשירות הפסיכולוגי של עיריית ירושלים, את רוב העבודה אנחנו עושים בזומים, אבל בפעמים המעטות שהייתי בבית ספר ושהיו בכלל כיתות, כי רוב הכיתות היו בבידודים, באמת ראיתי שהמורות וגם המטפלות הרגשיות וגם כל הצוות שסביב בתי הספר מאוד חשוף לילדים. והילדים באמת הם נשאים. אני ראיתי שהרבה התחככויות, ולא תמיד מקפידים על מסכה, לא תמיד בטח מקפידים על מרחק, ובינינו גם לא על מגע, כי למורה לפעמים קשה לא לחבק ילד קטן. כן. וכשהוא בלי מסכה והיא בלי מסכה, חשוב, חשוב, חשוב לכל עובדי ההוראה וכל מי שנפתח להם האפשרות, אני באמת קוראת לכולם, גם לפסיכולוגים ולפסיכולוגיות, ולעובדים הסוציאליים ולמטפלים הרגשיים, ולכל מי שקשור בעבודה האינטגרטיבית עם ילדים, ללכת ולהתחסן. לכו להתחסן. טוב, את יודעת מה, לקחת אותי למקום הזה, היום התפרסם דוח המועצה לשלום הילד, ואת נתקלת בזה בטח בעבודתך, ואני אשמח ככה לעוד מידע, גם עלייה בדיווחים על אובדנות, וגם באלימות במשפחה. איך את, ספרי לנו בתקופת הקורונה, איך מתמודדים עם המצב הזה? קודם כל, עצם זה שאני עסוקה יותר מתמיד בעבודה שלי, זה גם בגלל הסגרים אין אירועים, אבל אני באמת נשאבתי לעבודה המקצועית שלי, וזה אומר שבאמת יש לנו כפסיכולוגים, בטח גם לעובדים הסוציאליים ולכל המטפלים, הרבה עבודה. הסגרים בהחלט משפיעים על ילדים, בין אם ילדים קטנים, בין אם ילדים בגיל ההתבגרות. נכון, יש הרבה יותר איומים באובדנות, יש מצבים קשים, לילדים מאוד קשה להיות בבית, אבל בשביל זה אנחנו נמצאים, בשביל זה אומרים לכולם, דווקא, א', אם כל המבוגרים ילכו והתחסנו, דווקא אם נשמור את הסגר, ואם נעשה כל מה שצריך, אז יהיה הלוואי הסגר האחרון, ונוכל לצאת ראשונים מהקורונה. אנחנו במקום ראשון בעולם בחיסונים.
וגם שוב, אני שוב אומרת לגבי כל צעדי הביניים, ויש כאלה שאומרים, וחבל באמת לבכות על חלב שנשפך, אבל עדיין לפי כל ההוכחות בעולם, כל ארץ שנהגה בצעדי ביניים, זה לא עבד, לא עבד שום דבר. שני דברים עבדו מעבר לחיסונים, זה באמת סגרים וסגירת השמיים. אז אם שואלים את דעתך... וסגירת השמיים. אם שואלים את דעתך, הערכת הסגר. לא, אני לא מדברת על זה, אני okay. רק אומרת שא', צריך לאכוף. אני שומעת על הרבה מאוד אנשים שגם בסגר הנוכחי לא אוכפים. אז צריך לזכור שגם צריך לאכוף. ואת יודעת, אם היינו יותר ממושמעים, למשל, הארצות שכולם מדברים עליהן בתור הדוגמה, ניו זילנד ואוסטרליה, שם באמת עשו צעדים מאוד נוקשים של סגירת השמיים, כמעט מההתחלה. כמעט כל מי שמגיע לשם חייב בבידוד במלונית. ודרך אגב, שמעתי שאפילו האנשים משלמים על עצמם. אני ראיתי שההקפדה במלוניות הוא מאוד מאוד נוקשה שם. אנשים לא יוצאים מהחדר, מקבלים את האוכל לדלת החדר, לדלת החדר. יכולים לפתוח אותה רק אחרי שמי שהביא הלך. זאת אומרת, כאשר באמת המשמעת מאוד קפדנית, ואנשים באמת באמת עושים... הרי זה רק לרמות את עצמנו אם אנחנו... לא כן. פועלים לפי הנחיות. תדעת מה, אז את מדברת על החופה. תדעת, אני כן. אזרח רגיל, ואני שומעת את ההנחיות של משרד הבריאות. אני שומעת את זה גם מראש הממשלה בעלי, ואני חושבת, ואני שומעת ממנו, ואני רואה שבאמת יש צוות מאוד מוכשר במשרד הבריאות. אנחנו צריכים להאמין להם, אנחנו צריכים ללכת איתם, ולא לנסות לסבן, וכן לפתוח ולא לפתוח. סגר חייב להיות סגר. לדעתי, ככל שהוא יותר מוקפד, וככל שאנשים באמת באמת משתפים פעולה, אז הוא ייגמר יותר מהר. בוא נגיד ככה. ועם תוצאות יותר טובות. את מדברת על אכיפה, וראינו היום את התמונות של הלוויה החרדית בירושלים, וכמובן אנחנו מגנים כל הפרה של הנחיות, אבל בחסות החוק, מחוץ לביתכם, אני חושבת כמעט בכל יום, מחאות מאוד גדולות, לפעמים לא מקפידים על ההנחיות, ואתם חשופה לזה ממקור ראשון. לגמרי. ולכן אני אומרת, כמו שההנחיות הכלליות בארץ ובעולם הן לא התקהלויות, התקהלויות הן גם לא הפגנות וגם לא הפגנות אלימות, ואנחנו ראינו הרבה מקרי אלימות בהפגנות שהיו מול הבית שלנו, אבל אני מדברת על זה שאני לא הולכת למה שאומרים יועמ"שים אלו או אחרים, אני אומרת לפי ההוראות בכל העולם, בכל העולם מדברים שכל התקהלות, הרי זה לא ייתכן שבהתקהלות אחת הקורונה מדבקת, ובהתקהלות אחרת, אין פתאום קורונה והיא לא מדבקת. אני גם חושבת בצורה מאוד מאוד רצינית, החרדים, הרי אנחנו תמיד אומרים שהמצווה הכי גדולה זה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, מאוד מאוד, ואני באמת שוב קוראת לכל הציבור, בין אם הוא חילוני ובין אם הוא חרדי, באמת ההלוויות והחתונות, גם הציבור הערבי, הן מיותרות. בבקשה, לא לעשות את זה. אני באמת נשמרת, אני לא מגיעה לשום התקהלות, לא פוגשת כמעט אף אחד כבר חצי שנה, לא מחבקת ומנשקת את הבנים שלי. כולנו משלמים מחירים, כן. כולנו מתגעגעים לחיים הישנים שלנו, אבל באמת אסור, וזה נכון לגבי כל האוכלוסיות. כן. בין אם זה בהפגנות, בין אם זה בהתקהלויות חרדיות של חתונות. אני חוזרת איתך עוד פעם למחאות. ספרי לי, אני שומעת גם שכנים שמתראיינים ואומרים שיש חיים מאוד מאוד קשים בעקבות אותן מחאות. היה ניסיון גם איזשהו מעבר של מחסום אליכם, וגם כאן דווח בסיפור המרכזי, יהוד ברק אמר שנאלצת את ובעלך ראש הממשלה להסתובב ברכב סמוי במשך שעות בעיר, מאחר וחסמו לכם את המעברים. דרך אגב, אני מצטערת שהאמת היא לפעמים יכולה לגמור סיפורים טובים אולי. זה לא קרה? לא. זה לא קרה? כששמעתי... אז מה, אהוד ברק מפיץ פייק ניוז? תראי, אהוד ברק, יש לו... לא יודעת מה עובר עליו לאחרונה. אני זוכרת שלפני כמה שנים הוא היה אורח קבוע אצלנו בבית, ידע לבקש יפה מאוד את הגלידה הירוקה שלו, ואת הסטייק ואת כל מה שהוא אהב לאכול כשהוא היה בא אלינו. והוא היה מאוד חברותי וידידותי, פתאום הוא כבר לא שר ביטחון, אז הוא, אני לא נכנסת לניתוחים אישיותיים, אבל הרבה דברים שהוא אומר, הרוב לא נכון, אבל הסיפור הזה אני ניסיתי להיזכר, אמרתי, מתי הסתובבתי ברכב אזרחי עם בעלי, ולא נתנו לנו להגיע לבית? אלא אם כן הזיכרון שלי באמת באמת הלך. לא קרה. אני לא זוכרת, לא זוכרת דבר כזה. לא קרה. אני כמעט לא יוצאת מהבית, אגב. ובכל זאת אותם מפגנים מחוץ לביתך? תשמעי, זה קשה, בעיקר כשאנחנו כולנו יודעים שזה מפיץ קורונה, ואני חושבת שבאמת, אני לא מבינה למה יש אכיפה שונה, או אין אכיפה, או רק כולם וכל אמצעי התקשורת
תוקפים ציבור אחד, אני חושבת שמגיע לתקוף את החרדים שהם עושים דברים לא חוקיים ובניגוד להנחיות. לא צריך חתונות ולא צריך הלוויות, אבל גם הציבורים האחרים לא צריכים. גם אם יש התקהלות בחוף הים, היא לא צריכה להיות. למרות שזה באוויר הפתוח, גם אם יש התקהלות, ההתקהלויות האלה בלי מסכות, הם צועקים שם, הם שרים שירים, הם הרבה פעמים בלי מסכות, הם בהחלט... יש תלונה במשטרה, צריך להגיד, קרה עם זה משהו? לי יש אפילו שתי תלונות. כן. אחד באמת על מה שעשו המיצגים המיניים והאיומים באונס, וזה היה באמת אלימות מילולית קשה מאוד, שהגשתי אליה תלונה, לא קיבלתי על זה כלום. אין לי שום מושג, לא... אין שום המשכיות. ועוד תלונה שהגשתי יחד עם העורך דין שלי על יעקב קדו, שבעצם מחברת מוריה, שבעצם פתח קו לסחיטה, לסחיטת כספים מהמדינה על חשבון הגב שלי, והדבר נאמר, מה שנקרא, אני לא אגיד שחור על גבי לבן, אבל נאמר בערוץ 12, בטלוויזיה, בהקלטה שלו עם עם העוזרת סילבי, שהוא ממש מנסה להסיט אותה ולהדיח אותה. טוב, במשטרה כרגע אנחנו לא... התלונה הוגשה למשטרה, כלום לא שמענו, לא אני ולא עורך דין שלי בינתיים. תגידי, את עדיין צופה בטלוויזיה בערוצים השונים? את מספיקה לי? לא בערוצים הישראלים, משתדלת לא. לא, לא, רק לפעמים, זה עובר ואני תפסת על משהו, אבל... אבל לא. לא, הדברים... לא יודעים, אני אשאל אותך אם את נעלבת מדברים שאת רואה מתקפות כאלה ואחרות. תראי, ברור שזה לא כיף, לא כיף לראות את הצורה המעוותת, ולגמרי רחוקה מהדמות שלי, כמו שעושים בארץ נהדרת. אני לא רואה את זה, אבל פה ושם שעברתי וראיתי, אז זה היה מאוד מאוד לא מדויק. בואי נאמר, רחוק מהמציאות. לא פיזית, ואין שום קשר גם איך שמציגים אותי שם. אני לא מדברת כך, אני לא מתנסחת כך. רחוק לגמרי. אבל אני אומרת, יש לי טלוויזיה דברים שאני פה ושם אמרתי, גם לערוצים הישראלים יש דברים, כשמגלים איזה עוני באיזה מקום, ולמשל בעקבות כתבות מסוימות פניתי לקשישה ניצולת שואה ועזרתי לה, ששמעתי עליה. זאת אומרת, יש לטלוויזיה ולאמצעי התקשורת כוח מאוד גדול בלעשות דברים חיוביים, לגלות איזה פשלות שקורות באיזה מקום, ואז באמת אפשר לקום ולעשות משהו ולעזור. אבל רק לנגח ולנגח ובצורה כל כך גמותה, את יודעת, כי אני הרי רואה את כל הדברים, למשל, שאני עושה, שראש הממשלה עושה, אין לזה שום זכר לפעמים בתקשורת. פתאום אני אומרת עולם הפוך כזה, כאילו... גברת נתניה, יש לי שאלה שאני ככה, מעניין אותי, כי אני יודעת שלראש הממשלה פנו מכל העולם לגבי החיסונים, רוצה לדעת גם אלייך הגיעו פניות, אולי מנשים של מנהיגים בעולם, לגבי חיסונים, סיוע בקורונה, שאלות על ההתנהלות, מתוקף תפקידך. תראי, אני בהחלט תמיד מעורבת בקשר שלנו עם מנהיגים זרים ועם הראיות שלהם, ויצא לי להתקל ולהיפגש, לא רק להתקל, אלא להיפגש פגישות נעימות מאוד עם חלק גדול מראיות המנהיגים בעולם, כמעט כולן מהארצות שאנחנו בקשר איתם, ו... אבל בעניין הזה של הקורונה, אני חושבת שבעלי מההתחלה ועד הסוף מוביל, הוא מוביל אתנו, את ישראל, בצורה בטוחה, יחד באמת עם הצוות הנהדר של משרד הבריאות, יחד עם הצוותים הנהדרים ועם המערך הנהדר של קופות החולים שלנו ושל בתי החולים, שמאפשר התחסנות ככה בכמויות שבאמת מעוררות קנאה בכל העולם. ואני חושבת שאנחנו צריכים לקחת את זה, לראות את הטוב, ובאמת להיות ממושמעים. אני חושבת שאחת הבעיות, יש הרבה... נחמדות כזאת בישראלי הצבר שהוא לא ממושמע, אבל פתאום עכשיו אנחנו רואים שזה דווקא דבר שפוגע בנו. להקפיד, לסיום נגיד, שוב, להקפיד על ההנחיות. להקפיד, אנחנו... הגברת שרה נתניהו, רעיית ראש הממשלה בנימין נתניהו, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה לך. כאן לאולפן. תודה. אנחנו...